הסרטון הזה הוא לא ביקורת על גרן טוריזמו 7, כי אני די בטוח שאם אתם מכירים את הסדרה הזאת, אתם כבר החלטתם אם אתם רוצים לקנות את המשחק או לא. הסרטון הזה הוא יותר הסבר לקהל שפחות מכיר את סדרת המשחקים הזאת, לקהל שמגיע ממשחקים כמו פורצה או דה קרו, קהל שרגיל למשחקים שבהם המשחק זורק עליכם את כל התוכן שלו בלי יותר מדי מאמץ. אתם מתחילים את פורצה הורייזון 5 עם קורבט C8, ואת גרן טוריזמו 7 אתם מתחילים עם הונדה פיט, עם מזדה 2 או עם טויוטה אקווה. לא בדיוק הרכבים הכי מרגשים בעולם, אבל זה הקסם של גרן טוריזמו, וזה בדיוק מה שאני אישית אוהב בסדרה הזאת. גרן טוריזמו לא בדיוק שם את הדגש שלו על ה-high-end cars, וה-high-end cars קיימים במשחק, יש במשחק רכבים מאוד מאוד מרשימים, יש בו גם כמה רכבי קונספט של ה-vision גרן טוריזמו, שהם רכבים שלא תראו בשום משחק אחר, יש שם את ה-Tomahawk X, יש שם את הלמבורגיני V12, יש שם דברים מטורפים שאתם לא תראו בשום משחק אחר. אבל הדברים האלה לוקח זמן להגיע, אתם לא מרוויחים אותם בשעה הראשונה של המשחק, ואתם לא מרוויחים אותם כל כך בקלות. אתם צריכים לחסוך כסף בשביל להשיג את הדברים האלה, אתם צריכים לשחק במשחק. וזה משהו שאני מרגיש שהקהל הקאז'ואל בארץ, זה שעוד פעם משחק יותר בפורצה או בדקרו, או פשוט עושה מודים באסטו קורסה ומשתולל ועושה דריפטים כל היום, או לא יודע, משחק קאריקס, כל הקהל הזה שהוא יותר קאז'ואל לא בדיוק מבין את הפואנטה של גרן טוריזמו, ואני גם שם לב להבדלים בין הקהל שמשחק בפורצה הורייזון 5 לדוגמה לקהל שמשחק בגרן טוריזמו. החבר'ה האלה פשוט רוצים את ה-BMW שלהם, את הפרארי שלהם, את הלמבורגיני שלהם, את הבוגטי, הם רוצים לעשות דריפטים כל היום, הם רוצים לזרוק 1,000 כוחות סוס לכל רכב ופשוט לנסוע הכי מהר שאפשר, זה מה שהם רוצים. ואתם יודעים, אם אתם רוצים את הקאז'ואל גיימפליי הזה, go for it. פורצה הורייזון 5 זה לא משחק רע, פורצה הורייזון 5 זה משחק טוב. הוא פשוט קאז'ואל. ומי שאומר שפורצה הורייזון 5 הוא ריאליסטי, לא, הוא לא ריאליסטי, הפיזיקה שלו לא ריאליסטית בכלל. אתם רוצים ריאליזם? גרן טוריזמו הוא משחק ריאליסטי. עכשיו, אני לא רוצה לעצבן חבר'ה שמשחקים בדברים כמו איי רייסינג או אסטו קורסה ולהגיד שגרן טוריזמו זה ריאליסטי יותר מהמשחקים האלו, כי זה לא נכון. גרן טוריזמו 7 הוא משחק ריאליסטי, אבל הוא לא יותר ריאליסטי מאסטו קורסה או מאיי רייסינג או מאר פקטור. הוא לא ריאליסטי יותר מהמשחקים האלה. אלה הפיניקל של הרייסינג סימוליישן. אלה משחקים שאם אתם באמת רוצים רייסינג סימוליישן, אתם הולכים לשם. אבל גרן טוריזמו הוא הטופ אוף דה ליין כשזה מגיע לסימקייד. אם אתם מכניסים את גרן טוריזמו בין משחקים כמו גריד לג'נדס לדוגמה, או משחקי הדרט כמו דרט 4, דרט 5, דרט 3, או מכניסים את דרייב קלאב אפילו, אם אתם מכניסים את גרן טוריזמו בין המשחקים האלה, אפילו פורצה מוטורספורט נחשב סימקייד, אם אתם מכניסים את גרן טוריזמו בין כל המשחקים האלה, גרן טוריזמו הוא הפיניקל, הוא הכי ריאליסטי מביניהם, הוא הכי אקורט, הוא הכי דומה למציאות מבחינת פיזיקה, מבחינת איך שהרכבים מרגישים, מבחינת איך שהוא עובד. עכשיו, גרן טוריזמו לדעתי עושה דרך יפה מאוד בללמד אתכם איך להתרגל לפיזיקה שלו ואיך להתרגל למשחק שהוא יותר ריאליסטי. יש בו דברים כמו לייסנסינג לדוגמה, שמלמדים אתכם את הבייסיקס של הבייסיק אפילו. מלמדים אתכם ממש את הבסיס של איך לתת גז, איך לבלום את האוטו, איך לעשות סטירינג עם הרכב, ועד לדברים מתקדמים כמו איך לשמור על רייסינג ליין, איך לעשות פראטל קונטרול, איך לנסוע בגשם, הוא ממש מלמד אתכם הכל בלייסנסינג האלה. ככה שאם אתם שחקנים חדשים שלא מתמצאים במשחקים כאלו, אתם יכולים לקפוץ ללייסנס של המשחק, פשוט ללמוד את הדברים האלה, זה כמו טוטוריאל. בנוסף, המשחק מציע אסיסטים לשחקנים שצריכים זמן להתרגל לפיזיקה שלו ולמכניקות שלו. דברים כמו קאונטר סטירינג אסיסט, או רייסינג ליין שמצויר על הכביש, ברייקינג אינדיקייטור, אוטו ברייק, דברים מהסוג הזה שבאמת יכולים לעזור לשחקן להחזיק את הרכב בצורה יותר טובה על הכביש ופחות להחליק, לאבד שליטה או להתייאש מהמשחק. זה הופך את הנהיגה לפחות אינטראקטיבית וזה פחות שימושי אם אתם רוצים להיות הכי מהירים, אבל זה כן יכול לעזור לשחקנים חדשים להתרגל וללמוד את המשחק. אז המשחק הוא כן אקססיבול, אבל המשחק הזה הוא לא מה שאתם מצפים ממשחק מרוצים רגיל, כי אתם לא פשוט קופצים לתוך המסלול עם הרכב הכי חזק שלכם ושורפים את כולם.
המשחק דורש מכם סבלנות. אתם צריכים למצוא את הדרך הנכונה ומתי באמת לצאת לעקיפות. כי אם אתם תנסו לדחוף את עצמכם בכוח לעקוף אנשים, אתם תמצאו את עצמכם בתוך הקיר. אתם גם צריכים את הסטינגס הנכונים לכל מסלול. הסטינגס שיעבדו לכם טוב לדוגמה בפוג'י ספידווי, לא יעבדו כנראה טוב כל כך בנרברגרינג. כי שני המסלולים האלו שונים מאוד ודורשים טונינג שונה לכל רכב. אתם גם אשכרה צריכים להחליף את הצמיגים של הרכב שלכם בהתאם לסיטואציה שבה אתם נמצאים. קחו לדוגמה את פורצה הורייזון 5. אם אתם נוסעים בפורצה הורייזון 5 עם צמיגי כביש שמתאימים לאספלט יבש, לא תהיה לכם יותר מדי בעיה לנסוע עם זה גם בגשם. זה קצת יותר קשה, אבל זה אפשרי בהחלט. בגרן טוריזמו זה כמעט בלתי אפשרי. אם תשימו צמיגים שמתאימים לאספלט יבש ותיסעו איתם בגשם, אתם בקושי תצליחו להחזיק את הרכב שלכם על הכביש. אתם תהיו חייבים להחליף לצמיגים של גשם. הטונינגס של גרן טוריזמו יכולים לעשות פלאים לרכב שלכם אם אתם יודעים מה אתם עושים. עכשיו בואו נסכם הכל. מה השורה התחתונה של כל מה שאמרתי עד עכשיו? גרן טוריזמו 7 לדעתי הוא משחק מעולה, אבל הוא לא מתאים לכולם. אם כל מה שאתם רוצים לעשות במשחק זה לעשות דריפטים מכל היום ואתם רוצים את הלמבורגיני, את ה-BMW, את הפרארי, את כל המכוניות המטורפות האלה, תישארו בפורצה. תישארו בפורצה כי שם אתם תקבלו את זה. אם אתם מוכנים להיפתח למשהו שהוא קצת שונה, שהוא יותר איטי, שהוא יותר קלאסי, שהוא יותר אלגנטי, שהוא יותר נוקשה גם, יותר נוקשה ברמה של... המשחק הזה יכול להיות פאסטרייטינג, יכול להיות מייאש לפעמים. ואני לא מגזים כשאני אומר את זה, אוקיי? היה לי איזה מסלול אחד בנרברגרינג, בפיינל צ'מפיונשיפ, שאחריה מסיימים את המשחק. הוא לקח לי הרבה זמן להשלים אותו. אני באתי עם פרארי שלא הייתה בדיוק הכי מוכנה למרוץ הזה, וזה לקח לי הרבה זמן להשלים את המרוץ הזה. זה היה קשוח, ואני ממש על הקסקס. אני סיימתי בשוויון עם מקום שני את הצ'מפיונשיפ הזה. זה היה ממש קסקס. זה היה ממש על הקצה. בוטום ליין, המשחק הזה כיפי מאוד, אבל הוא לא מה שאתם כנראה מצפים אליו ממשחק מרוצים שגרתי. כי אתם אשכרה צריכים לשחק בו ולהתקדם בו אם אתם רוצים לפתוח עוד מסלולים, עוד מכוניות, או להרוויח כסף. כי הכסף לא יגיע אליכם מעצמו. זה לא כמו פורצה, עוד פעם, שאתם פשוט משחקים והכסף פשוט נזרק עליכם, וויל ספינים נזרקים עליכם, רק מעצם העובדה שאתם נוסעים בעולם הפתוח. זה לא קורה בגרן טוריזמו 7. אתם צריכים לשחק, אתם צריכים להתחרות, אתם צריכים להצליח במרוצים, כי ככל שהמיקום שלכם יותר גבוה, אתם תקבלו הרבה יותר כסף, וההבדלים הם הבדלים גדולים, אוקיי? אתם יכולים לסיים מקום ראשון ולקבל לדוגמה 50,000, ומקום שני מקבל רק 30,000, ומקום שלישי מקבל רק 20,000, וההבדלים הם הבדלים גדולים. זה לא הבדלים של איזה 2,000-3,000 דולר, זה הבדלים של כמה עשרות אלפי דולרים בין מקום ראשון לשני. אז כן, זה משחק שדורש סקיל. ואם זה משהו שאתם לא מוכנים להשקיע בו זמן וללמוד את הפיזיקה שלו, ואתם עוד פעם רק רוצים את הדריפטים ואת המכוניות המהירות ושהמשחק יזרוק עליכם את הכל ושזה יהיה casual ושזה פשוט יהיה fun time ופשוט brain dead supercars fun שפשוט מתפרעים על הכביש בלי לחשוב פעמיים, תישארו במשחקים הcasual, תישארו במשחקים הארקיידים. גרן טוריזמו זה לא בשבילכם. עם זאת, אם אתם מרגישים שאתם מוכנים להיפתח למשחק שהוא קצת יותר איטי ולא בהכרח זורק עליכם את המכוניות המהירות ביותר ואתם צריכים אשכרה סקיל כדי להצליח בו אפילו בסינגל פלייר שלו, אז אני באמת ממליץ לכם לנסות את גרן טוריזמו 7, כי יכול להיות שאתם דווקא מאוד תאהבו את זה. לכל הקאז'ואלס, תישארו במשחקים הארקיידים ותיהנו מהם. נתגל ונתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.